אנחנו שמים פעמנו לשכונת סומל, ממש כאן, ממול. שכונת סומל היא אחד משבעה כפרים בשכונות פלסטיניות במקור, שתושביהם המקוריים גורשו מהם בשנת 48, ופליטים יהודים, חלקם שהגיעו מארצות ערב וחלקם שנמלטו משכונות הסמוכות ליפו, שהופגזו, הובאו לגור שם. רוב המתיישבים היו מזרחים, והמדינה הבטיחה להם שהם יקבלו חזקה על הקרקע, והשאירה אותם שם במשך עשרות שנים, כל פעם עם הבטחה שפתרון קרוב, והם יקבלו זכויות על הקרקע ועל הבית, כמו שאזרחים רבים קיבלו במקומות אחרים. זהו, בינתיים המצב החמיר, הדורות התחלפו, הקרקע נהייתה לוהטת ונדלנית, וחלק ניכר מהתושבים כבר פונו, מספר משפחות נותרו כאן, ועדיין נאבקות נגד הנישול שלהן. אנחנו בדרך לפגוש אחת מהן שאמורה להתפנות בשבוע הבא והולכת להיאבק.